טוב, אז אני רוצה להראות לכם עכשיו איך אנחנו עורכים סרטונים יחד עם הכתוביות ומשלבים את הכל במקום אחד בקנווה, הכלי הכי קל והכי נוח במקום אחד. אז אנחנו הולכות פה להעלאות, ובדרך העלאות בעצם אני מחליטה איזה סרטון אני מביאה בכלל. האם אני מביאה תמונות, האם אני מביאה סרטונים, ונניח פה אני הבאתי סרטון מוכן. בסרטון הזה שבחרתי, יש לי פה גם כבר את הסאונד של המוזיקה ששמתי אז בסרטון, ולסרטון שאני רוצה להדגים אני בכוונה רוצה להשאיר אותו, כי אני רוצה שהמוזיקה תהיה מוזיקה טנדר ואני אדבר מעליה. אז דבר ראשון, בשלוש נקודות אני בעצם מנמיכה את העוצמה של הקול, בעוצמת קול אני לוקחת את זה לכיוון ה58, יכול להיות שנצטרך אפילו פחות מזה, בואו נראה 40, בואו נשמע את זה עכשיו. יכול להיות שזה יהיה סבבה, אם לא אנחנו נצטרך אחר כך לתקן את זה. אני פשוט לוחצת על השורה של המוזיקה, אני יכולה לעשות, אני פשוט פה בשלוש נקודות, עוצמת קול מנמיכה, בסדר? אז זה אחד. עכשיו אני רוצה להוסיף את ההקלטה, ולשם כך אני הולכת להעלאות, ולוחצת פה בהקלט את עצמך. יש אפשרות פה להקליט מסך לשולחן עבודה, זו פונקציה מאוד מאוד חדשה בקנווה, שווה לכם לנסות. במקום שאני אכנס לזום כמו שאני עושה עכשיו ומקליטה, אז שתכירו את זה ככה במאמר מוסגר, יש אפשרות ממש להוריד מקליט מסך לשולחן העבודה, וזה חוסך ככה את העניין עם זום, אז אני אשתמש בדבר הזה בפעמים הבאות. עכשיו לעניין הקריינות, אז אני לוחצת על הראשון, הקליטו ראש מדבר, ונפתח לכם החלון הזה, אני מתחילה להקליט. אז אנחנו הולכות לעשות כאן סרטון ראשון, שבו אנחנו מדריכות אותך שלב אחרי שלב, איך ליצור תמונות ב-AI, Canva AI, ג'מיני, ובאמת מודלים מעולים של הבינה המלאכותית, הכל בסרטון אחד, אוקיי? סיימתי, לחצתי על בוצע. עכשיו הנה הקריינות שלי מוכנה לי פה בצד. אנחנו הולכות לעשות כאן סרטון ראשון שבו אני יוצרת כי כבר ראיתי שזה 16 שניות והסרטון שלי הוא לא יותר מ10, אז אנחנו נמחק ונעשה פעם, נתחיל מחדש. נתחיל. כל הדברים שרצית לעשות במודלים של בינה מלאכותית ולא ידעת איך להתחיל, בהדרכה ממוקדת תלמדי שלב אחרי שלב איך ליצור את התמונות שחלמת עליהן. זהו, 10 שניות לדעתי הגענו לזה הפעם, ועכשיו אני עושה שמור וצא. שימו לב, בעצם אוטומטית, מה הוא עשה לי? הוא העריך לי את העניין של המוזיקה, והנה ההקלטה שלי פה, אבל ההקלטה אני רוצה אותה הרבה יותר מוקדם, אני רוצה אותה בהתחלה. אוקיי, שנייה. הנה, עכשיו גררתי, פשוט בלחיצת כפתור, גררתי את הקריינות להתחלה. בואו נראה איך זה מסתדר. כמובן ששוב השיר מתאים את עצמו למתי שמסתיים הקליפ. כל הדברים שרצית לעשות במודלים של בינה מלאכותית ולא ידעת איך להתחיל, בהדרכה ממוקדת, תלמדי שלב אחרי שלב איך ליצור את התמונות שחלמת עליהן. אוקיי, בוא נניח שאני יכולה טיפה לחתוך את הסרטון, בוא נראה את הקריינות, סליחה, את התמונות שחלמת. ופה בהתחלה אני לא התחלתי לדבר על ההתחלה, אז אני טיפה חותכת את זה כדי שזה ייכנס ממש, המילה הראשונה תתחיל עם תחילת הסרטון. בוא נראה. כל הדברים עדיין לא. רגע, בוא נראה פה. טוב, את התמונות שחלמת עליהן. אוקיי, אז אני יכולה בעצם להגדיל קצת יותר, שימו לב, אני גם יכולה מפה, אתם רואות, אני פה מגדילה עם הקנווה, להקטין ולהגדיל, ואני עכשיו הולכת עם הציר, עם החץ, פה אני מתחילה. אז או שאני בעצם עוד פעם עושה עם החץ, נכנסת עם החץ פנימה, או יותר מדויק, אני הולכת בעצם לסרגל שלי, בעצם ראינו שאנחנו, התחלתי לדבר פה. כל... יפה.
אז מפה. אז אני הולכת פה, אתם רואות פה יש את הפצל, לוחצת על זה, שורקת אותו, מחק סרטון, יופי, שהחץ עומד בהתחלה, והקריינות נדבקת אליו כמו מגנט. כל הדברים שרצית לעשות. מעולה. יופי. אני בעצם עכשיו מקצרת את כל מה שהיה לנו פה, מקצרת את זה לפי 10 שניות החדשות. עכשיו, אנחנו עכשיו רוצות ליצור את הכתוביות. אנחנו הולכות לטקסט והולכים פה לשורה של טקסט דינמי, כתוביות. צור לי כתוביות. יופי, עכשיו יש לי פה את הכתוביות, בואו נעבור רגע לעברית. כל הדברים שרצית לעשות במודלים של בינה מלאכותית ולא ידעת איך להתחיל, בהדרכה ממוקדת, תלמדי שלב אחרי שלב איך ליצור את התמונות שעליהם חלמת. אני רואה שהעברית מצוינת, סוגרת את התיבה, עומדת על הגודל, אני רואה של 38 זה לא מספיק לי, אני הולכת ל-55, גם מספיק או לא מספיק, תחליטו אתם. אני בוחרת נגיד ללכת ל-65, ונראה לי שזה סבבה, קצת אולי ניתן צבע. לא, לא מספיק. משהו יותר זרחני. כן, אנחנו הולכות לנסות את זה, לראות שהוא החליף את הצבע לאורך כל ה... כן, אז קדימה. כל הדברים שרצית לעשות... רגע, אנחנו ניתן לו תצוגה מלאה. במודלים של בינה מלאכותית ולא יודעת... מעולה. אני חושבת שכדאי שאני אקח את זה קצת יותר למעלה, איכשהו שישב פה כזה, יהיה לי יותר נוח עם העין. להתמקד במרכז, ונראה אותו. כל הדברים שרצית לעשות במודלים של... סבבה. תינה אותו למינימום האפשרי, בואו נראה. כל הדברים שרצית לעשות במודלים של בינה מלאכותית ולא יודעת איך להתחיל, בהדרכה ממוקדת, תלמדי שלב אחרי שלב איך ליצור את התמונות שחלמת. אוקיי, זהו. ככה ערכתי את הסרטון מפה, אני בעצם מייצאת אותו. מייצאת אותו דרך סרטון mp4, ושומרת אותו אצלי במחשב. זה הכל.